זה התחיל די מזמן, בתיכון, שהצעתי לחברות ואת לא רצית, אבל אנחנו לא מאלה שמוותרים בקלות. ובשנת 75, אי שם באלומות, בחדר של רחמו, את שואלת אותי אם זה רציני. אז מתחיל הפרלוד של חיינו. עברנו תיכון יחד, עברנו צבא יחד, ובין כל הרגעים הנהדרים היו גם כאלה שהיו פחות. ואף פעם לא שאלנו האם. השאלה היחידה הייתה מתי. וב-22 ביוני שנת 81 זה הגיע. עוד מעט כמעט אנו גוף אחד, את ידך נתת בידי שלי לעד, את לי עד שאני פוחד ולכן רועד כל גופי. נסענו נורא רחוק לירח דבש, לרודוס. יום וליל כל הזמן בנתיב אחד לא מסומן. ובשנת 82 אנחנו מטיילים בארץ, ובשנת 83 אנחנו מטיילים בסקנדינביה. בשנת 84 זו שנה שאולי נרצה לשכוח, ובעצם שכחנו. ולאחר צפייה דרוכה, ב-11 בספטמבר 85 ניב מגיע. ואנחנו מחכים לשיר. צוחקת, חייכנית ורגועה, שיר מגיע לה. זו ילדותי השנייה, מה שתתני לי אקח. זו ילדותי השנייה איתך. זו ילדותי השנייה, עול השנים כבר נשכח. אנחנו חוגגים שנתיים לניב. זו ילדותי השנייה, הילד מפגין כישרונות דוגמנות יוצאים מן הכלל. דרך עינייך בת אני רואה ומגלה שוב. 88 הגיע ואנחנו במכבים. דרך ידייך אלמד לגעת שוב בגלי הים. דרך שפתייך בת וטעם חדש למילים.
שתתני זו ילדותי השנייה זו ילדותי השנייה עול השנים כבר נשכח זו ילדותי השנייה ניב בן 3 דרך שירייך בת אני אלמד שוב להקשיב לבריאה בפסיעותייך אצעד בדרך אל הפלאים שבעה בחיוכייך בת ובוקר חדש ללילות ואיתך לחיים יש סיבה אנחנו כבר בנות פורים 89 ובמאי 89 עברנו לביתנו שלנו, שיהיה נוף ילדות לילדינו ואיזשהו תחליף לנוף הילדות שעבד לנו אי שם בגבעתיים. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות חלפו הרבה שנים חלפו הרבה שנים נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים חלפו הרבה שנים חלפו הרבה שנים בגן העדן של ילדות 1990 שיר בת 3 הייתי חלק מהנוף היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה בורח הייתי חלק מהנוף היום אני אורח בגן העצים שנת 91 התחילה עם מלחמה נורא מצחיקה ומיד אחריה פורים במרץ ביוני שיר בת 4 אחר כך אבעבועות רוח והם כולם נעלמים קפצה זקנה פתאום איזה יום היום בגן העדן של ילדות חתול הצטרף אלינו למשפחה הילדים מקשקשים על הקירות הילדים מנקים את הקירות היום אני אורח והולכים לנוח עם אמא אשר היה בורח ספטמבר בפתח מתחילה שנת לימודים יום הולדת לניב ולקראת סוף השנה נילי ודני מתחתנים שנת 92 נכנסת בלי שום רמז למשמעות שהיא הולכת לקבל לפחות בחיי החורף מפתיע עם שלג במכבים ובאביב כרגיל אנחנו מסתובבים בארץ בקיץ מפתיע לחלוטין אנחנו מוצאים את עצמנו בניו יורק, בסן אנטוניו, בניו ג'רסי, בדטרויט
בספטמבר אנחנו חוגגים לניב יום הולדת 7. ב-27 לאוקטובר הלך מאיתנו אבי. היה קשה לי להבין את זה, אבל החיים חזקים מהכל. וכאילו לא הראה דבר, עולם כמנהגו נוהג. שנת 93 בפתח, את האמת, אני עדיין מבולבל לגמרי, מחפש דרכים להתמודד. מזל שלי שאת לידי. וחביבה, שומעים אותה היטב בכל הסביבה. אינה נחה אף לדקה, גם בריקוד וגם בהפסקה. תשאיר, אתן לך גם לזכור. עכשיו זה מצלם. כן. לא אמר שנתפרד, כי לא אוכל לשכוח מה שנתן. כן? את חברה טובה של מאיה? כן, היא הייתה פעם בגן. כן? אבל היא נתנה לאילת ובלילה חשבנו שהיא כל כך הרבה ימים באילת, אבל אז התברר שהיא הלכה לאילת, חזרה מאילת. אל תגידי לו וכשיגמר הלילה ליום חדש חכי. שנת 94 בפתח, ואנחנו כרגיל מסתובבים בארץ. השמש אוהבת את היום יותר מאשר הקיץ, אוהבת החום יותר מאשר החורף, אוהבת הכל. אנחנו חוגגים לשיר 7. אוהבת השיקות יותר מאשר הגשם, אוהבת ובמועדון הים התיכון לניב 9. יותר מהשעון שאוהבת הזמן, יותר מאשר רומאו אוהבת ג'וליאט, יותר מאשר סוקרטס אוהבת האמת, יותר מאשר החופש אוהב פרפרים, יותר מאשר שופן שאוהב פורים, את הפסקים. שנת 95. ושיר בת 8. אני אוהבת אותך יותר מכל דבר אחר, יותר מאשר השמש אוהבת את היום, יותר מאשר הקיץ אוהבת החום. ובספטמבר מתחילה שנת הלימודים, ובנובמבר
אנחנו בוכים יחד עם כולם. יותר מאשר היין, אוהב את השיקור, יותר מאשר הגשם, אוהב את... במהלך 96, כרגיל אנחנו מסתובבים בארץ, ולקראת סוף הקיץ אנחנו נוסעים לטיול בהולנד, לרגעים בלתי נשכחים. אוהב את ג'וליאט, יותר מאשר סוקרטס, אוהב את האמת. אני חושב שמגיע לי כלום בגלל שאני נועד. ישר כל הזמן. אבא, אני רק בן 11. אתה 10 אבל. בן 11. למה לשם? מה? תעשי קוקו. יופי. אני אוהבת אותך יותר מכל דבר אחר. היי. ובקיץ 97 אנחנו נוסעים לאורלנדו וניו יורק. אם לא תרצי אותי אני עוזב מיד, תופס רכבת בורח להרים, אל תחפשי אותי אני חוזר לבד, ולא עוזב אותך יותר כל החיים. אהובתי יקשיבי אל העפרוני, מאיר היום אנחנו כאן חיים, עוד יום אחד בדרך כשאת לצידי, איך זה נגמר בסוף כולם יודעים, כן כולם יודעים. ובדצמבר אנחנו נוסעים לפריז לחגוג יום הולדת 40. ולפעמים אנחנו כל כך עייפים, אני כועס ואת בוכה דמעה, ויש לחזור ולאסוף את הרסיסים. 98 נכנסת שנת בר מצווה. על קו החוף ישוטטו הילדים, שושן אדום אני אקטוף לי שערב, כשמעלינו חופה של כוכבים. אהובתי אבא ואמא, אני מקבל כמעט כל מה שאני רוצה, ועם זה אני מסתדר פשוט מעולה. תמיד אתם מעודדים אותי כשאני רוצה לנסות דברים חדשים. כשאני מנסה אותם, אתם נורא מתלהבים. הייתי מרוצה כמעט מכל ההחלטות שלכם לגביי, בסך הכל אני די נהנה בחיי. תודה לכל אתם המשפחה הכי נהדרת שאפשר לבקש. ומה כבר יש לומר אחרי הדברים האלה? שנת 99 נפתחת, אנו מצפים לשנת בת מצווה, בלי שמץ של מושג שהשנה תיגמר בקנדה. ואם את מרגישה אותי רחוק פתאום, אל תפחדי, זה רק לכמה. אנחנו חוגגים לשיר בת מצווה וכבר מתחילים לארוז מזוודות. חגיגה לחבר'ה, טיול אחרון בארץ, ואנחנו בדרכנו לקנדה. חיים חדשים. את לצידי, איך זה נגמר בסוף כולם יודעים. נופים חדשים, אווירה חדשה, שפה חדשה, אהבה בכל שפה, אותו דבר. I never meant to cause you sorrow or pain, so let me tell you again and again and again, I love you, yeah, yeah. שיר מסיימת את השנה הראשונה והאחרונה בתלמוד תורה, והיא בת 13. ואנחנו מטיילים המון.
מטיילים בקנדה, מטיילים בלונדון בדרכנו לארץ. אנחנו בכיכר טרפלגר. בסיאטל, בלאס וגאס, ולקראת סוף השנה אנחנו נוסעים לגרנד קניון וסן דייגו. יש דברים שרציתי לומר ואינם נעמים לי, המילים שבחרתי אינן הטובות מכולן, עמוקים מני המפות. וב-2001 אנחנו נוסעים לשיקגו, ואחר כך טיול נהדר ברוקיז. לא אבין לעולם, לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי, בדרכים שהלכתי טעיתי ודאי לא פעם אחת. הילד מתבגר כבר בן 16 וממציא מושג חדש, סוס טורקי. ששמחתי כמו ביקשתי דבר שעבד. וב-2002 אנחנו נוסעים ליפן במרץ, ואחר כך לאוסויוס, ואחר כך לניו אורלינס. ואת אשתי אפילו לא שוקלת להאט את קצב הטיולים, להפך. שבריהם בעיניי. ובקיץ 2002 אנחנו נוסעים לסן פרנסיסקו והיוסמיטי פארק, ובאוקטובר אנחנו נכנסים ברגל ימין לבית שלנו בוונקובר. כעובד בדרכי הרע, אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים וב-2003 ניב מסיים תיכון. ואנחנו מסתובבים במזרח קנדה. ובתחילת 2004 סן דייגו שוב, ואחר כך לארץ הקודש לעשות פסח. אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים טיול זריז לאורגון, ואנחנו חוגגים עם הבן 19. ואהבתי אותך והיה לנו טוב, טוב אגדותינו, והיה לנו רע. ב-2005 אנחנו מבלים קצת במיימי, ולאחר מכן שיר מסיימת תיכון. Shir Ben Shlomo. Met a lot of people here at McGee and is grateful for that, and she's made amazing friendship. She remembers fondly grade 8 count. She is planning to study psychology. ולקראת סוף השנה אנחנו נוסעים שוב לארץ. כמו תחילת החיים. עד כאן אשתי, סיכום. רק סיכום ביניים, תם ולא נשלם. זאת לא בדיוק התחלה, אבל בטח ובטח שזה לא הסוף. ואם את מסתכלת אחורה אשתי ושאלת את עצמך, מה היה קורה אילו? מה היה קורה אלמלא נפגשנו? אני מתאר לעצמי שהייתי יכולה למצוא מישהו יותר מוכשר ממני, מישהו יותר יפה וגבוה ממני, מישהו יותר עשיר ממני. אני לא בטוח אם הייתי יכולה למצוא מישהו שיותר אוהב אותך ממני. מה שאני מנסה לומר אשתי, אני מאוהב בך. ואני מאוהב בך, כל כך מאוהב בך. לא ראיתי
ראיתי עוד יופי כזה בחיים. החיוך בשפתיי, המגע של ידיי, הניחוח הטוב שמעיף לשמיים, שמזמין לאהוב. אני מאוהב בה, כל כך מאוהב בה, לא ראיתי עוד יופי כזה בחיים.